את מישהו עליו לעזוב? אוקיי. תודה רבה. אז אנחנו משחררים אותך רפואה שלמה. תודה רבה. כל טוב. אנחנו עוברים להרצאה השנייה וגם האחרונה במושב הזה של פרופסור שטרית. כשמדברים על פרופסור שטרית, אפשר להגדיר אותו מבחינת העיסוק שלו ביהדות מרוקו, המרוקני המקצועי. יש כאן עוד כמה כאלה, לא רק ממרוקו, גם מקהילות אחרות. אבל כשאני אומר את הדבר הזה, אני מתקבל לשני עניינים. קודם כל, הזכיר פרופסור שטרית במושב שהוא ישב בראשו, שישנם אנשים שבאו מתחום אחר ובאו לחקור את יהדות מרוקו. אז קודם כל, הוא הראשון שבהם. כי המקצוע שלו האקדמי זה צרפתית, לשון צרפת. והוא נחלץ לעסוק ביהדות מרוקו. וגם בעניין הזה יש עוד כמה, גם אני, המקצוע שלי זה שירת ימי הביניים ואני באתי לחקור את יהדות תימן, בינתיים גלשתי גם ליהדות מרוקו. אבל הנקודה העיקרית שאני רוצה לדבר עליה זה על דור של חוקרים, יש שוב כמה כאלה כאן בעולם, חוקרים שגדלו בתוך התרבות שהם חוקרים אותה, והדבר ניכר היטב. פרופסור גויטיין פעם אמר לי במכתב שהוא כתב אליי שיש יתרון גם לחוקר שנמצא מחוץ לתחום של הקהילה שהוא חוקר אותה. אבל אנחנו כאן נדבר רק על הצד החיובי. זאת אומרת, אין כל ספק שאדם שגדל בתוך תרבות מסוימת, הוא מבין אותה, הוא מכיר אותה, והייתי אומר גם יכול להציג אותה בצורה הנכונה, המדויקת יותר. על התרומה של פרופסור שטרית ליהדות מרוקו, פשוט, איך אומרים, הזמן יחלה ואנחנו לא נספיק לומר את כל הדברים. אני מזכיר למי שאינו יודע כאן את שני הקרחים של ספר היובל שיצא לכבודו, ושם אפשר לראות הן את המגוון הרחב של הפרסומים שלו בתחום הזה, והן את דברי החוקרים שכתבו שם על יהודי צפון אפריקה מתוך הערכה לפועל הערב. נשמע אם כן עכשיו את פרופסור שטרית, שכבר נאמר שהוא אחד מן המארגנים, אולי הדמות החשובה ביותר בארגון הכנס הזה, בארגון של כנסים לעתים מזומנות שנעשות באוניברסיטה שלנו. אם כן, הוא ידבר על הנושא סוציו-פואטיקה של השירה העברית הערבית, של השירה העברית הערבית היהודית בצפון אפריקה, ושוב זה תחום רחב מאוד שאין מי שתרם לו יותר מאשר יוסי שטרית. בבקשה. תודה רבה על ההקדמה של, שמבחינת האורך אני מקווה שהיא תשתווה להרצאה, לאורך ההרצאה. אז באמת תודה רבה יוסי, כולנו שותפים לאותו מאבק ולאותם שאיפות. היות וההרצאה שלי מתמקדת בעניינים תיאורטיים של פואטיקה ואיך, מה אנחנו חוקרים בשירה, אז אני אתחיל כדי לסבר את האוזן שהעניינים הם לא רק תיאורטיים, אלא אני אקרא לכם קטע משיר חדש שגיליתי לאחרונה, שיר חברתי היסטורי שנכתב בשנות ה-50 של המאה ה-19, ואם היום דיברנו הרבה על תפיללט, אז הוא מפעתי תפיללט, על איזה קהילה שאנשי תפיללט חשבו שהיא חלק מהם, ואנשי הקהילה אמרו לא, אנחנו בנפרד, מפני שהם בעצם נמצאת בתווך בין תפיללט לדרה. זאת קהילה שהייתה די חשובה עד למלחמת העולם השנייה, קוראים לה גלמימה.
ויש עליה תיעוד מסוים. עכשיו, מה קרה במחצית השנייה של המאה ה-19? יש איזה שבט שעד היום הוא רק השמעת שמו מטיל מורה בדרום מרוקו על יתר השבטים הברבריים, קוראים לו אייטאטא. אייטאטא זה שבט של אנשים בעלי כוח שהם לאו דווקא מהאזור הזה, אבל הם הגיעו מאזור יותר מערבי והשתלטו על שטחי מרעה ועשו פשיטות בשנות ה-60 של המאה ה-19 על כל הקהילות, אבל הקהילות לא רק יהודיות, הם קודם כל השתלטו על היישובים המוסלמים שהם רצו להשתלט עליהם ולשלול, לקחת שלל את הזה שלהם, ובוודאי הראשונים שמשלמים את המחיר זו אלה הקהילות היהודיות, כי הן אליהם בכלל אליהם במלא התגונן על עצמם וכו'. ולכן השיר הזה או הקטע הזה שאני אקרא יראה אחת, אני אדבר על זה בסוף אם יישאר לי זמן, על בעיית אין שירה שאינה מדברת על מקום. גם תקראו כל שיר, גם אם לא מדברים על המקום, בין השורות אתם תבינו שיש התייחסות למקום ולזמן, ומי כתב את זה, אנחנו נראה את זה בסוף. וכשאנחנו רואים את הנה, למשל, השירה שהוצגה בפנינו, שירתו של רבי יעקב בן צור וכל בני חוגו ובני משפחתו, רבי משה בן צור ומשה בן צור, וכל הפיוט בעצם של יהודי מרוקו ויהודי צפון אפריקה מימי הביניים עד למאה ה-20, כשאתם קוראים פיוט עברי שמדבר על מקום, אין מקום אלא מקום רחוק, כלומר המקום הרחוק הרחוק המדומיין שמעולם אף אחד לא היה בו, זה מקום הארץ ישראל, או ארץ ישראל האידיאלית, או ארץ ישראל של השואה, של החורבן, גם בקינות עבריות וערבית יהודית. בעוד שהשירה הערבית היהודית נותנת מבחינה עקרונית, גם מבחינת הזמן וגם מבחינת המקום וגם מבחינת האדם, היא נותנת את תמצית הקיום היהודי במרוקו. ולכן יש לזה חשיבות, שיש לנו עדויות והרבה מקרים, כמו בעשרות השירים שגיליתי מתפילאלט, אין לנו שום תיעוד על התקופה הזאת, על המאה ה-19, על תפילאלט. ודרך השירים האלה אנחנו גם מכירים את ההתרחשויות ובעיקר את האווירה ואת התחושות של האנשים. לכן, כדי לסבר את האוזן וכדי שסוף סוף תשמעו מה זה ערבית יהודית בכנס הזה, אז אני אקרא כמה קטעים. אז יוטראו מזרה פי גלמימה בלד מחתרה מודע לישוב ולביע אושרה מתלהה מכאן יחווני, בואו לראות מה הרע בגלמימה, איש עיר מובחרת, מקום של יישוב ושל מסחר אין כמותה הואחים. בתחול בנדם אלהה עיר הסלוותה ודיירה באדמת קונשוושה פי קלבו יג'ליה ויבחה פרחן והני. כשבן אדם נכנס אליה הוא רואה את בתיה ואת בתי התפילה שלה, ואם יש עצבות בליבו הוא מפיג אותה ונשאר שמח וטוב לב. גלתה מייל השביה מן כל נעצי בו פי שוכה וחתש זרת ריחן פיה מתלהה מכאן יחווני. לתוצרתה אין מתחרה, בשוק שלה אתה מוצא כל מין וכל סוג, אפילו עץ הדס, שיח הדס, זה חשוב מאוד בשביל הלולב, אפילו שיח הדס נמצא בה, אין עיר שתשווה לה או אחי. דורוה בסור לעלי, זינוה בלברוז ולעללי, כל שמזיין, ללפוק ולשפלי, לברנים עד דחלני. מסביב לה חומה גבוהה, ייפו אותה במגדלים וחדרי שמירה, הכל בה יפה,
אם למעלה או למטה, אם בפנים או בחוץ. היבטה כהנה על הכל קבילה. לערב ולברבל ורחלה. שתהווה ולחדרו עליה, בחילה, ידחלו ויתחבאו פרקני. כבוד רוחשים לה כל השבטים, בני ערב, ברברים ונבדים. כולם התאבו לחופשה, אך לא יכלו לה בתחבולה. הם נכנסים אליה ומסתתרים בפינותיה. ותלת סלוות הזהרו תמה. ערבית ושחרית ומנחדימה, ולקהל ג'מיע מלמומה, אסקרו לוחדני. ושלושה בתי כנסת שוקקים בה, כל יום מתבללים בהם ערבית, שחרית ומנחה, כל יום יש מניין. והקהל מתאסף יחד להודות לבורא. זוהר ונבי, בטבת, ולהוד, פליל מדרובת, יקראו לבקשות כל ליל שבת. כל ליל שבת, בקלב מלך ופרחני. קריאת הזוהר ופרקי הנביאים כסדרה. היהודים יוצאים בלילה מכל הרחובות לשיר את שירת הבקשות בחולל שבת בטוב לב ושמחה. חמדולה ינש עליה, לבי עושרה מן כל ג'הה ולגלה מן כל בלת ג'הה, קטן וחרר ושבני. הודו לאל, הו אנשים, על הטוב שבה. המסחר פורץ בה מכל צד והמוצרים מגיעים אליה מכל מקום, בדים, בגדי משי ומטפחות. ולסוף, תמעו לכל ג'מיע לקבל פיה. כל ואחד כל, אנא אמן סאב ישכן פיה. נתנג'ה ונקל מן נעימה, תול ים עמרי וזמני. כי נאו בה כל השבטים, כל אחד באחל ליום בו יגור בה, יערוך בה חגיגות ויהנה מכל מנעמיה לכל חייה. בזה אני רציתי להדגים שהתחושה של המקום והתחושה של הזמן כשקוראים שיר בערבית יהודית לעומת שיר בעברית שונה לחלוטין. פה יש לנו ממש תיאור של מצבים קיומיים, בוודאי עם אידיאליזציה מסוימת, והאידיאליזציה עוד יותר נצבעת בוורוד בגלל האסון שיקרה לה אחרי זה, מפני שהשבטים האלה שאתה יסתערו כמו על כל יתר תפילת, יסתערו על גלמימה ויהרסו בה כל דבר, ומי שיהרס ראשון ויהרג וכל הרכוש יגנב זה היהודים. זה שיר ארוך מאוד של כ-200 שורות, פה קראתי רק מעט מאוד שורות. לכן הניגודיות, התכלית הוא לתאר את הרס גלמימה. זה הרס, זה ההיסטוריה, ואין לנו שום מסמך אחר שמתאר את מה שקרה אז. אין שום מסמך, לא נשארו עד כמה שחיפשתי, וזה אין מסמכים. מה אמרתי? בערך 1863-64, בשנות ה-60 של המאה ה-19, זו הייתה תקופת ההתנפלות של עת עתה על כל הסביבה שלה, גם על דרה וגם על תפיללת. ועל זה יש עכשיו מחקר רב, מפני שבוודאי אצל המוסלמים יש תיעוד רב, וחוקרים דווקא אמריקאים כתבו על זה הרבה. אפשר למצוא תהודה למה שאומרים פה. עכשיו, הם התנחלו, בחלק הם התנחלו, נשארו, בחלק הם עזבו, כי זאת הייתה המדיניות שלהם, להתנפל, לגנוב כמה שאפשר, לקחת כמה שאפשר, ואחרי שמילאו את הסקים ומילאו את כל מה שיכלו לבזוז והכל, חזרו אחרי תקופה מסוימת לראות את עדריהם מבחוץ, כי שם היו יותר מקומות מראה. פשוט קודם כל הם התעשרו ואחרי זה ברחו, אבל הם היו גיבורי חרב ולכן כולם פחדו. ועד היום לעטאויין בדרום מרוקו, ממש רק השם הזה, קל וחומר לעטאויה, לעטאויה הפך להיות המכשפה, האישה המכשפה. עכשיו, סוציופואטיקה של השירה העברית והערבית היהודית במרוקו ולא בכל צפון אפריקה,
יהדות מרוקו בראי שירתה ומסורת שירתה באור חברתה. במודל שאני רוצה לבנות כדי להבין את הקורפוס העצום שאני עוסק בו, אני לא עוסק בשיר אחד בשיר. במשך 37 שנה אני יכול להיות שעסקתי כבר, קראתי, עיינתי ב-10,000 פיוטים ושירים בערבית. קראתי, אולי עיינתי רק בשנה האחרונה באיזה 1,000 כתבי יד. זה נראה לכם בוודאי מוגזם, אבל זה לא מוגזם. אתם יכולים לבוא לראות את הסימונים שלהם אצלי במחשב. כך שהגיע הזמן לסכם ולתת קצת הסתכלות מבחוץ על היצירה הזאת ועל המיוחד בה, גם מבפנים, גם תוך כדי עימות בין השירה העברית לבין השירה הערבית, ובכלל תרומתה של היצירה הזאת לעומת יצירות אחרות, יצירות הלכתיות, יצירות זה. מבחינתי השירה כולה, גם בעברית וגם בערבית, עוסקת בלב ליבו של כל יישוב יהודי, זה הקיום היהודי במקום. וכל מה שכותבים מסביב תמיד חוזרים לאותו, אתם יכולים לעטוף בזה באידיאולוגיות, בחלומות, במיתוסים, תמיד הבעיה העיקרית זה הקיום היהודי. ולכן השירה הערבית העברית תבנה או תדמיין את הקיום היהודי בצורה מאוד אידיאולוגית ואפילו מיתולוגית, כמו ששמענו בפיוטים של רבי יעקב בן צור. בעוד שירה ערבית היהודית, היות והשפה המדוברת, השפה הטבעית קרובה לקיום האדם, ממש מנסה לתאר, לתת, לפעמים לתת תמונה חיה של המצב. גם בוודאי שם יש אידיאליזציה לכאן ולכאן, אבל לפחות ההסתכלות היא הסתכלות אחרת לחלוטין. זאת לא הסתכלות אידיאולוגית של גלות, של גאולה, אלא הסתכלות מבפנים, ומה זה הגורל היהודי ואיך הוא מסתובב. ולכן סוציופואטיקה היא תורה המבקשת לבדוק את זיקות הגומלין המתקיימות בין יצירה ספרותית כוללת ובין החברה או הקהילה שבהן נוצרה, הופצה ונצרכה יצירה זאת. מעבר למערכי הייצוג השקופים שמקשרים בין היצירה לחברה שלה דרך התמטיקה המועלית בתוצרים הספרותיים השונים, מנסה הסוציופואטיקה לבחון את העניינים הבאים, בלא להתעלם ממורכבותם ומשילוב מערכיהם, מהלכיהם ותהליכיהם. א', הסוציופואטיקה עניינה הראשון הוא בתיאור המבנים החברתיים והתרבותיים התשתיתיים הבאים לידי ביטוי ישיר ועקיב ביצירה הספרותית, דרך נקודות הראות והעמדות של הכותבים השונים, ובכללם המבנים המיתיים והאידיאולוגיים העוטפים ומכוונים אותם ומעניקים להם את העוצמה הסימולית סימבולית שלהם. ב', מאפייני הסוגות הספרותיות וסיגולן או המצאתן, מבנה הטקסט הספרותי ולחידותו ומבנה השיח הספרותי שהתפתחו בתוך החברה כתוצאה ממסורת ספרותית נתונה ומתוך זקותיה ליצירה לא יהודית השכנה, וכתוצאה מפריצת דרך משמעותיות או צנועות שחלו במסורת זאת. הז'אנרים, הסוגות הספרותיות אינן נפרדות מהחיים החברתיים. לא במרוקו לא נכתב שום רומן. למה? כי רומנים נכתבו באירופה. רומן, אם נכתב, זה רק במאה ה-20, בצרפתית ולאו דווקא בערבית יהודית. בערבית יהודית נכתבו חקיית, מפני שזה חלק מהמסורת, סוגה שהיא חלק מהמסורת הערבית, בכלל המוסלמית והיהודית. ג', מגוון הלשונות ומגוון המערכים הלשוניים התומכים מצד אחד בכתיבה הספרותית של הכותבים לקבוצות הים השונות, והמזינים מצד אחד את המערכים הסמיוטיים הסמטיים של כתביהם. דלת, תהליכי הביצוע בכתב או בעל פה, הפרסום והתפוצה של התוצרים הספרותיים בתקופות שונות ובתוך קהלים שונים, והתמורות שחלו בהם כתוצאה משינויים חברתיים פנימיים וחיצוניים. תפוצת היצירה היא חלק מהותי מן היצירה עצמה, ולפעמים
התפוצה של היצירה משנה לגמרי את משמעות היצירה בעיני יוצרה ובעיני הדור הראשון שחווה אותה. תרומתם של התוצרים הספרותיים לחיים החברתיים, הכלליים והטקסיים ולחיים התרבותיים הקהילתיים, דרך קבלתם והתמסלותם והשתתפותם בעיצוב או בחיזוק זהותם של המשתתפים בהם. כמו שיש השפעה ישירה של החברה על הכתיבה הספרותית ברבדים שונים, גם ברובד הלשון, גם ברובד הג'אנר, גם ברובד התכנים, כך גם יש השפעת נגד של היצירה עצמה על החברה, מפני שהיא משנה אותה מבפנים. כי ברגע שהיא הופכת לממוסדת, החברה כבר משתנה דרך הראייה שמביאה לה היצירה החדשה. כאן יעשה ניסיון להכיל בקצרה מודל סוציו-פואטי זה על מכלול השירה העברית והערבית היהודית שבכתב, שנכתב, בוצע ונצרח בקהילות היהודיות השונות במרוקו מן המאה ה-16 עד לפזרות הקהילות ברבע השלישי של המאה ה-20. מכלול זה, עוטף, מכלול הזה של הערבית יהודית ועברית, עוטף בתוכו את העניינים הבאים שבמרכזם, אחד, מאפייניו של הקיום היהודי במרוקו למן המאה ה-16 שהתפתח במאות קהילות עירוניות, עיריות למחצה וכפריות, בצל האסלאם ובחסותה הרופפת של המדינה המוסלמית. בלב ליבה של השירה הזאת, למרות כל מה שאפשר לחשוב עליה שזה שבלונה שחוזרת עצמה, נמצא הקיום היהודי, ואם זה חוזר לעצמו, זה בגלל האינטנסיביות ובגלל האובססיביות שבו, שהחיים מטילים עליו. הקיום היהודי עם התמונות הטריכוטומיות שלו של הזמן היהודי, בנוגע לעבר היהודי האידילי המיתי, להווה הנורא של הגלות שכולו משבר מתמשך, ולעתיד החלום והיוקד של גאולה משיחית נוקמת ומתקנת. אנחנו נראה ש... תיאור הזמן והצגת הזמן בשירה הערבית היהודית שונה לחלוטין. כמו שראינו דרך השיר הזה, שקראתי ממני את חלקו, הזמן הוא זמן ההווה, הזמן הקיומי, לא הזמן של, של העבר האידילי שהיה לפני החורבן, ולא זמן הגאולה. בוודאי בסוף השיר הוא התפלל לגאולה, אבל... זה לא אומר ש... אבל עיקר השיר זה התיאור של המצבים הקיומיים עצמם. עם התמונות, עם החדוות והחסד של השבתות והמועדים השוברים את סבלות ימי החול וסבלות הגורל היהודי. עם חרדותיו הבסיסיות ויחסיו האמביוולנטיים והמתוחים עם החברה המוסלמית הסובבת, ועם השליטים המקומיים והמרכזיים, שבלעדי שיתוף הפעולה הכלכלי איתם, לא היו שורדים החיים היהודיים. מזה גם האמביוולנטיות התהומית שקיימת ביחסים בין יהודים למוסלמים. היא לא חד משמעית להיבק, רב משמעית. מצד אחד דחייה משני הצדדים, מצד שני שיתוף פעולה, מפני שבלי שיתוף הפעולה אין קיום לחיים היהודיים במרוקו כמו בכל גלות אחרת. עם דימויה החיוביים של משה, של מושב הקהילה היהודית, למרות הצפיפות, העומס וחוסר הנוחיות של המגורים במלח, הנוסחים בכל זאת תחושה של ביטחון בסיסי לחיי היהודים ולרכושה. קיום יהודי עם ההתפרצויות הטרגיות והפרעות החוזרות של השבטים המוסלמים, כמו שראינו עכשיו, הערבים והברברים, ולפעמים אף של השליטים נגד יחידים וקהילות, כמו בימיו של מולה יזיד. ולבסוף, או תחת המואחדון, בימי הביניים. ולבסוף, עם מערכי הרציונליזציה, אין שירה עברית ואין קבלת קיום יהודי כמו שהוא בלי מתן רציונליזציה. כל היהודים אמרו, אנחנו ממשיכים לשלם על העוונות שעשינו. הגלות היא כפרת עוון, ולכן אנחנו חייבים לקבל אותה. הרציונליזציה הזאת היא נתנה כוח לשרוד ולחיות. ולבסוף עם מערכי הרציונליזציה וקבלת הגורל היסודיים, על אף כל הסבל הקיים והנבנה באלפי השירים, מערכים הנובעים מן האמונה היהודית המושרשת, המטפחת מעל הכל את הזיכרון הלאומי והקהילתי ומפיחה את התקוות לגאולה המשקמת. זה באשר לקיום היהודי עצמו.
עכשיו, לצד בנייה כזאת, תבנות של הקיום היהודי, יש לנו מערכים סימוליים ותיאוריים, עומדים במוקד אלף אלפי הפיוטים, הבקשות והקינות שנכתבו במרוקו בעברית, מעטים גם בארמית בתקופה הנבחנת. אלה כוונו בעיקרם לתיקוף ולחיזוק האמונה בערכי הקודש היהודי, הקדוש ברוך הוא, זמן הקודש של השבת ובמאדים, המרחב הקדוש של ישראל, ייחודה של התורה הקדושה, וקדושת האדם היהודי, ובמיוחד של בחירה והצדיקים. אני מונה פה בחמשת האפיונים האלה, את כל תכניה של יהדות, של שירת הפיוט. שירת הפיוט היא שירת הקודש, והקודש בראש סולם הקודש עומד, לא פחות ולא יותר להקדוש ברוך הוא, ולכן לא תמצאו פיוט שאין בו שבח לאל. ואחרי זה יש זמנים ומועדים, יש ארץ הקודש, התורה הקדושה, הקדושים לעצמם והצדיקים וכו' וכו'. לעומתם, מאות השירים הערביים היהודים שנכתבו, בוצעו ונצרכו במקביל לשירה העברית, התמקדו בתמונות מחיי היומיום בקהילה ובתמורות האסוניות והתרבותיות שחלו בה כתוצאה מפרעות או מתערבותם של גורמים זרים, כמו השלטון הצרפתי והכפייתי וחדרת המודרניזציה שבאה בתוכניות. אולם, שני תחומי היצירה נושקים גם יחד במבניהם הפרוזודיים ובהזדקות המכוננת שלהם ללהגים מקצועיים ועממיים ליצירה המוסלמית השכנה. לא היה ניתוק מעולם במרוקו בין היצירה המקומית המוסלמית לבין היצירה היהודית, ובוודאי היצירה היהודית שאבה מיידית כאשר נוצר שיר על ידי איזה קסיידי במרוקו, מיד היהודים שהיו גם קסיידיה והיו זמרים מקצועיים למדו אותו וביצעו אותו, ולכן הם תמיד שכפלו. לבד מזאת הם שואבים יצירת אותה השראה ואף מחקים אותה או משכפלים אותה, כמו בשירת הנשים, שירת הערובי שבעל פה במיוחד, הלירית רומנטית בעיקרה, תוך הרחקה והדחקה של היסודות הדתיים המוסלמיים הנושאים אותה ומתן דגש לערכים היהודים הרבנים במיוחד. על אף הכיתוב במוקדים התמטיים של היצירה בלשונות השונות, חלק מן המשוררים כתבו בשתי הלשונות ולא ראו בכך סתירה, אלא כוננו השלמה פואטית ותמטית ביניהם, בין העברית לבין הערבית היהודית. תודעה כזאת של השלמה בין שתי תרבויות התשתית, העברית והערבית, המכוונת את השירה העברית מזה ואת השירה הערבית היהודית מזה, באה גם לידי ביטוי בסוגה מעורבת מיוחדת, סוגת המטרוז, ואנחנו הערב, מי שישאר למופע, ישמע מה זה שירת מטרוז, גם שנכתבה בדיו מרוקו, וגם כזאת שחיברנו בין סוגים שונים ובין מסורות שונות, המשלבת עברית וערבית יהודית במגוון רחב של מבנים פרוזודיים ותחביריים. שלוש, מסורת הכתיבה של השירה העברית הקהילתית שבמסגרתה כתבו המשוררים במרוקו התפתחה בסודה לאחר גירוש ספרד. זה חשוב מאוד להבין למה אירוע זה חתם כמעט סופית את מסורת השירה העברית הטוטלית שפיארה את היצירה העברית בספרד בדמות שירת החול העוסקת באדם בהנאותיו ובתסכוליו, ושירת הקודש המתמקדת בקודש היהודי לענפיו השונים, כמוסבר לעיל. מה אני מתאר, אני מבדל את שירת ספרד כשירה טוטלית, שטיפלה בכל מגוון האספקטים של החיים היהודים, בין החיים החילוניים, בין החיים הדתיים. בתופעה הזאת של שירה טוטלית נגמרה עם גירוש ספרד, חזרה רק מעת התחייה היום בארץ, מהתחייה, השירת התחייה החזירה את הטיפול במגוון האספקטים של החיים היהודיים. בין זה לזה הייתה הפרדה בין שירת הקודש לבין שירת מסורת הכתיבה. ובכן, אירוע זה חתם כמעט סופית את מסורת השירה העברית הטוטלית שפיארה את היצירה העברית בספרד בדמות שירת החול העוסקת באדם, בהנאותיו ובתסכוליו, ושירת הקודש המתמקדת בקודש היהודי לענפיו השונים, כמוסבר לעיל. אולם, מעבר לצמצום מגוון המוקדים התמטיים,
השירה העברית חדלה אחרי הגירוש להתמודד ביודעין ובלא יודעין עם מיטב היצירה השירית הערבית הקלאסית. הרפרנס כבר לא הייתה השירה הקלאסית הערבית, אלא הרפרנס היה פנימי. כלומר, היה ניתוק מבחינת האליטות. מבחינת האליטות היהודית, האליטה היהודית והאליטה המוסלמית, היה ניתוק אחרי, כי כל אליטה התכנסה בתו עצמה אחרי גירוש ספרד. גם המוסלמים וגם היהודים. לעומת המערכים המקראיים העיקריים שאפיינו את שירת ספרד, השתמשו המשוררים העבריים במרוקו במגוון רובדי הלשון העברית, החל בלשון המקרא, וחלה בחידושי לשון נרחבים, כמו שעשה רבי דוד אלקיים בשירתו, עבור לשון המדרש והתפילה. אולם המשוררים העבריים רכשו את כל המערכים הלשוניים האלה מתוך עיון עצמי במקורות ולימוד עצמי ולא בצורה פורמלית שיטתית, ולכן רבה ההכלאה הלשונית שערבה מקורות לשוניים אלה בשיריהם. לעומת לשון עברית זו שנלמדה בצורה פסיבית, הייתה הערבית היהודית לשון אימם של המשוררים שכתבו בה. אולם שוררים מקצועיים לא הסתפקו בידע הלשוני הטבעי שלהם, אלא העשירו את לשון הכתיבה שלהם ממקורות רבים נוספים. לשון השירה האנדלוסית הביניימית, כמו שנראה הערב. לשון השירה המוסלמית בת הזמן, שאותה העתיקו וביצעו. לשון השרח של כתבי המקרא ועוד. הערבית היהודית, הודות לגמישותה התחבירית ולהלימתה הלקסיקלית הרחבה לכוונת המשורר, התאימה טוב יותר מן העברית לייצוג עולמות הריאליה והאירועים המתחדשים של חיי היום יום, ומכאן השימושים המובחנים בשתי הלשונות. 4. עד להתפתחות הדפוס העברי במרוקו, החל משנות ה-20 של המאה ה-20, השירים העבריים והערביים היהודים הועתקו והובצו בעיקרם בכתבי יד של מחבריהם ושם שוררים עמיתים שהכירו אותם וביקשו לכנס את פרי יצירתם. לפני כן, מספר קטן בלבד של קובצי שירה של משוררים יחידים, כמו תהילה לדוד, רבי דוד בן אהרון חסין, או קול יעקב לרבי יעקב ברדוגו ועוד כמה, ושל אנתולוגיות מסודרות לצרכים פרליטורגיים, כמו סוב הסמכות לאברהם נקר, ורוני וסמכי ליצחק בן של לוי במוגדור, בוצעו לרוב אלפי השירים העבריים בזמנם בבתי הכנסת או בבתים פרטיים לרגל אירועים משפחתיים וקהילתיים שונים. תרמה לכך גם התמחותם של משוררים עבריים במלאכת החזנות שאפשרה להם לשלב את שיריהם בתחנות התפילה ובתקסים משפחתיים שעליהם הם הוזמנו לאתר אותם בשירתם. מסירה כזאת בכתיבת יד וביצועים בעל פה אפיינו עוד יותר את השירה הערבית היהודית לפני התפשטות הדפוס. בניגוד לשירה העברית, לא היה מקום לשירה זו בליטורגיה של בית הכנסת, וזאת לבד מן הקסות המיוחדות, יוסף הצדיק, איוב ושבעת בניה, וקינות החורבן הארוכות שבוצעו לרוב בצום תשעה באב בבית הכנסת, וגם בבתים הפרטיים בימים של בין המצרים. התפתחות הדפוס ואפשרויות ההקלטה במאה ה-20 הביאה להפצה רחבה של השירה הערבית היהודית בצורת עלים בודדים שנמכרו בחוצות המלח בידי מחבריהם. אברהם, אחד מגדולי המשוררים בערבית יהודית של מרוקו, חי במוגדור בשנות ה-30 וה-40, 20-30-40 של המאה ה-20. אברהם חיים הלוי סוירי, אותו קומפוזיטור, הוא כותב תמיד, הוא חיבר שירים בקלות איומה. הוא היה יכול לחבר שיר, על פי כל העדויות שאספתי, בו ברגע, ולמכור אותו לבעל השמחה. אז מה הוא היה עושה? היה כותב את השירים, מדפיס אותם, והוא בעצמו מכר אותם בפינות הרחובות, בקהילות השונות שבהם הוא עבר. ממוגדור עד מקנס, ויש לנו עדויות על כך, והוא בעצמו מכר אותם בפינות, כי לא היה למסור אותם לבית דפוס או לבית מסחר ספרים, לא היה מקבל כלום, ועוד היה בקושי חי מהיד אל הפה. או בחנויות ספרים, וזכו גם בחלקם לביצועים מולחנים אחר כך, ומושרים בידי זמרים מקצועיים כמו סמיל מוגרבי, שמואל המזלג, יוסף ג'ו אמר וכו'. אשר לשירה העברית של הנשים היהודיות, היא בוצעה כולה ועוברה בעל פה מאם לבת במשך דורות רבים עד לדור השני לעלייתן לארץ. היום אנחנו בדור השלישי, זאת אומרת שאין יותר שירה
ערבית יהודית אצל יהודיות ממרוקו, לצערנו הרב. חמש, זה האחרון, ביצועים ציבוריים או משפחתיים אלה של השירה העברית והערבית היהודית כאחד, מעידים על דרכי קבלתם ומסודם החברתי העיקרי של אלפי השירים העבריים ושל מאות השירים הערביים היהודיים מאז המאה ה-16. הודות לסמכות הרבנית שממנה נהנו המשוררים העבריים, שהיו כולם תלמידי חכמים והשתייכו לעתים למנגנוני הרבנות המקומיים, השירים העבריים התמסדו בשני מהלכים עיקריים. אחד, דרך העתקתם בידי משוררים עמיתים שהכירו בערכם של הפיוטים, הבקשות והקינות שכתבו בני דורם ובני הדורות הקודמים, ושילבו אותם בסדרות של פיוטים מולחנים לצורכי אירועי הבקשות, או בקובצי פיוטים או בקובצי קינות מיוחדים. ב', דרך ביצועם בידי חבריהם ובידי תלמידיהם ומוקיריהם, ולכן המסירה האישית הזאת של המשורר לבני חוגו לתלמידיו או חשובה מאוד, וזכה מן ההפקר, לא מן ההפקר, הוא זכה מן ההישג הגדול, רבי יעקב הבן צור, ש-140 שנה אחרי שהוא כתב את העותק האחרון של שירתו, עדיין כתב היד נמצא בידי צאצאיו, והעכברים לא נגעו בו, כי זה היה, ואני חושב שיותר עכברים נהנו מהשירה, גם בערבית, גם בעברית, וגם מאשר שומעים וגם משוררי בקשות. האלפים, אלפי הכתבי היד שהלכו לאיבוד מאז ימי הביניים עד למאה ה-18-19, ויש גם שירים על זה, על שירת, אחד השירים שאני אפרסם בקרוב, זה לקסדד לפירן, שבהם האחברושי הבית מעושים קלה בכל מה שקורה, הם אפילו מחלים את הרצפה, אפילו עושים חורים ברצפה. גמר, אני יודע, אני גמרתי, יש לי עוד כמה, שתי שורות וגמרתי. מובן מאליו, שמבין אלפי הפיוטים, הבקשות והקינות שנכתבו במרוקו במשך 500 השנים האחרונות, רק מאות בודדות ואולי אף עשרות בלבד הפכו לנכסי צאן ברזל בדורות שלאחר חיבורם. שכן כתיבת השירה לא נפסקה מאז המאה ה-16, והמבחר היה רב בידי המבצעים. אשר השירים הערבים היהודים, תפוצתם הייתה בעיקרה פנים קהילתית, עד להתפתחות הדפוס, רק שירים בודדים חרגו מכלל זה, כמו שיר המריבה בין הפסח לסוכות. יש שיר ידוע בכל הקהילות על המריבה בין פסח לסוכות, מי יפה יותר ומי מעניק הנאות יותר. פרסמתי אותו בספר אור השוולצבל, עם כל התיאורים ועם כל הפירושים. יצאו מכלל זה הקסות המיוחדות של דמויות מקראיות ומדרשיות, ששימשו דמויות מופת תשתיתיות לכל בני הקהילות, וקינות החורבן שקיבעו את מיתוסי הגלות ואמורותיה, ואת הכמיהה לגאולה למן החורבן. אלה בוצעו כאמור בצום תשעה באב. אחר כך, הדפוס והתקליט הכניסו במאה ה-20 ממד בידורי נוסף לשירה זו, ושינו לחטוטין את סדרי קבלתה ותפוצתה. אחרי זה, באה עליה לארץ והשכיחה את הכל. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור שטרית על ההרצאה המקיפה והמעמיקה. ברשותך, יוסי, שתי הערות שלי. אני מסכים איתך לחלוטין על החשיבות של השירה. היא למעשה בכל הקהילות, השירה כספרות ביטאה את האתוס של הקהילה, יותר מספרי ההלכה, יותר מספרי הפרשנות על המקרא, על התלמוד וכדומה. לגבי מה שאמרת, שראו בגלות עונש, אני רוצה לומר שלא תמיד היה כך. אני אביא דוגמה משירת תימן, משורר אנונימי בזמנו של שבזי כותב כך בערבית, ואני אתרגם: יא ראית מה כונה ערפנק ולא בולינה פי הווק, מי ייתן ולא יקרנוך, ככה אומר המשורר אל האל, מי ייתן ולא יקרנוך
ולא קלינו מרוב אהבתך אלינו. זאת אומרת, אנחנו נענשים על ידי המוסלמים, לא בגלל החטאים שלנו, אלא בגלל שאנחנו אוהבים אותך ונאמנים לך. אז יש גם... סליחה? נכון. אבל עכשיו אני מביא דוגמה מהפיוט, מהשירה. זאת אומרת, השירה באמת מבטאת את ההרגשות שלא היו נתונים לסד של התפיסה הדתית הכובלת המחניקה לפעמים, וזה אם כן חשיבותה של השירה, בין אם זה בעברית ובין זה בערבית יהודית. בבקשה, שאלות, הערות, התייחסויות. בבקשה. הוא הזכיר, פרופסור שטרית, שרח. אצלנו בעיראק, במוסל, יש שרח בלערבי, על התפילה, סידורים וזה. אבל זה למעשה תרגום. ישרח לו, הסביר לו, to explain. אז איך זה יכול להיות שרח? זה תרגום, פשוט מאוד תרגום, אתה הזכרת שרח. בבקשה. כן, זה לשון השרח, השתמשו בה, כיות וזה רובד לשון, מהמאה ה-15-16, היה גבוה יותר, אז בני המשוררים, בני המאה ה-18 וה-19, כדי להעשיר ולהגביה את לשון השירה שלהם, השתמשו במבנים ללשון השרח. מה עוד שלשון השרח מאוד מאוד עשירה, למה? מפני שהיא מפרשת את כל התורה, והתורה היא מאוד מגוונת, יש בה גם סיפור, גם שירה של השירים, גם קהלת, הכל שבכל. בעוד שהערבית, אפילו הערבית של השירה, תמיד תהיה מצומצמת. ולכן הרבה הרבה משוררים יהודיים הזדקקו ללשון השרח, כדי לתאר באמת את תחושותיהם ואת תחושות הקהילה. בבקשה. איזה אחוז מן השפה של השירים האלה זה עברית ואיזה אחוז זה ערבית? כן. אין פרופורציה, האחוז הוא לאין ארוך, אולי 90% הם בעברית. 90% בעברית? כן, ו10% בערבית. אבל בעברית, כשקראת 20 פיוטים, אתה יכול להגיד שקראת 70% בגלל השירה. כשקראת 10 שירים בערבית יהודית, אתה עוד תמצא עוד תכנים חדשים וכל וכל. כלומר, השירה העברית, בגלל האופי הליטורגי שלה, ולא רק כל כך בגלל התכנים, שהיא שימשה בחתונות, בבתי הכנסת וכו' וכו', התיאור הזה של הקודש חוזר על עצמו אין ספור פעמים. בערבית יהודית אין התמקדות כזאת, אלא על פי ההשתנויות שקורות ביומיום. ולכן הרבה יותר מגוונת והרבה יותר עשירה מבחינה אנושית, נגיד. אז יותר נכון לקרוא לזה יהודית ערבית, לא? לא. אמרת 90% זה עברית. לא, ערבית יהודית זה מושג. זה בנפרד. זה מושג של השפות. השפות יהודיות, יש לנו מומחית פה, פרופסור אפרה תירוש, יש ספרדית יהודית, רק שפה אחת קיבלה שם. עצמאים יש לה יידיש, אבל יש גם היום כאלה שמתעקשים להגיד לה את זה גרמנית, עתיקה יהודית וספרדית יהודית, תטית יהודית, עוד לא אין יפנית יהודית, אבל אולי אנשי המקויה ייצרו אותה בקרוב. אבל זה מונח טכני. עיראקית יהודית. כן, עוד שאלה, אז רבותיי, דוד, בבקשה. במחקרים על דוד הקיים, אתה מציין שהוא בעצם שובר את הניכוטומיה הזו שהצגת, ואני שואל האם אתה רואה בעצם אותו כתופעה יחידה, או שאתה רואה במאה ה-20 את זה כתופעה מתגברת, אלא שפה עברית היא שפת חול. הוא פורץ דרך, והדרך לא משנה תוצאה. זו הבעיה. הוא היחיד בדורו, יחיד בחוגו, שבהחלט, גם מבחינת הבריאה הלשונית שלו, הוא יצא נדמה לי יותר מילים חדשות מביאליק בזמן מסוים. לא רק מביאליק, אלא מאליעזר ביהודה. הוא יצר יצירתו הלשונית בתוך הפיוטים שלו, והכל בנוי על הדברים הקיימים, הוא לא הלך לה... פשוט יצר תבניות חדשות, צורות חדשות,
משקלים חדשים בתחום. הוא היה יחיד, והוא בעצמו, אחרי תקופה מסוימת של התפקחות, עזב את הדרך הזאת וחזר לדרך הזאת. לא היו לו מעודדים, ולא היו לו מתחרים. זו הבעיה. לא, כל הטרגדיה של ההשכלה בצפון אפריקה. זה שהם לא הצליחו להצמיח דורות אחריהם. לא יכלו ללמד תלמידים שילכו בדרכם, כי אף אחד לא הייתה, לא היה שום מנגנון קהילתי שיעזור להם. להפך, חסמו אותם. ולכן רבי דוד אלקיים הוא יחיד בדורו, ולא, אין לו ממשיכים. רבי דוד, כשמשווים למשל את שירתו של רבי דוד בוזגלו, שכתב בשיא המאה ה-20, אחרי שלימד עברית מודרנית בקזבלנקה, אין מה להשוות בין השירה שלו, שהיא כל כך שירה קלאסית, שהרבה מרבה להשתמש ביסודות המקראיים, כמו יתר הפייטנים, לשירה שכתב 50 שנה לפניו, 60 שנה לפניו, רבי דוד אלקיים, כאשר הוא אמר במפורש, הוא היחיד גם שהתייחד לך, השפה העברית שקיימת בימיו שלרשותו אינה מסביעה את תאוותו של המשורר. לא מספיקה לו, למרות שעשרה דורות, 20 דורות של משוררים לא ראו בזה שום צמצום. Okay. אבל הוא ראה שיש צורך להרחיב את השפה. והוא כתב על זה גם, כלומר, זה חלק מהפואטיקה שלו. הרחבת השפה כדי לבטר. לבטא את תאוות נפשו. תודה רבה, אנחנו בזה מסיימים את המושב ויש הפסקה של חצי שעה. המושב הבא בשעה 4:30. תודה רבה למרצים ולקהל.